אני מתרגש, אני נפעם. איזה אנשים, איזה נבחרת. אני דיוויד, בן ליליאן וויליאם בלאט, זיכרונם לברכה, משיא משואה זו לכבוד מדינת ישראל. שכעולה חדש אימצה אותי לחיקה, נתנה לי בית ופתחה בפניי את האפשרות להקים משפחה ישראלית נאמנה וגאה. אני מכיר תודה על זה. לכבוד המשפחה המופלאה והחמה של הספורט הישראלי, שנתנה לי את האפשרות לפרוץ גבולות, לקרב לבבות, להשפיע, לחנך ולהוביל אנשים להיות הגרסה הכי טובה של עצמם. לכבוד האחים והאחיות החדשים שלי, שמתמודדים עם מחלת הטרשת הנפוצה, אנחנו יודעים, כל יום הוא מאבק, כל יום הוא מתנה. לעולם לא נוותר. ולתפארת מדינת ישראל!